תודה לך. אריאל וייסברוד הוא אחד מיוצרי הסרט יום נפלא, שמשתתף בפסטיבל אנקרה, פסטיבל סרטים, סרטי סטודנטים. אמור להשתתף שם בשבוע הבא בפסטיבל להציג את סרטו. אריאל, שלום, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. שמעת, אני מניח, את תת-אלוף נוריאל, קראת על אזהרת המסע. מתי אתה אמור לטוס? קודם כל רק צריך לתקן, זה לא פסטיבל לסרטי סטודנטים, זה פסטיבל הבינלאומי של אנקרה. אוקיי. עכשיו, אני אמור לטוס בעיקרון ביום שני. מה המחשבות הבוקר? בוא נגיד שאתמול בערב כשהגעתי הביתה אחרי יום עבודה די ארוך וראיתי את האזהרות, אז זה מערער. אני מתלבט, וכמובן עכשיו שמעתי את הרעיון שלכם, אז מוסיף קצת להרהורים. שתף אותנו קצת בהתלבטויות בעצם. מה? מבחינתך זה ברמה האישית, הצגה של סרט בפסטיבל שהוא מאוד יוקרתי, מצד שני החשש הגדול. כן, בעצם עשיתי את הסרט ביחד עם יוסי מאירי, שהוא השותף שלי והבמאי השני של הסרט, ועבורנו זה היה כבוד מאוד גדול להתקבל לפסטיבל. גם שקיבלנו את התשובה, לא באמת ציפינו שניכנס, כמעט לא קראנו את הרשימה של הסרטים שהתקבלו, כמעט לא ציפינו שזה יקרה, וזה היה הפתעה גדולה וזה כיף גדול. עכשיו, כן, זה מאוד מרגש, אופציה כזאת לנסוע לשם, אפשרות לראות את הסרט בפעם נוסף גדול, עם קהל חדש. העניין הוא שאתה נוסע ומייצג את מדינת ישראל, אתה גם לא נוסע באופן פרטי, שאתה אומר מי יודע שאני פה בכלל. בדיוק, זה קצת מגביר את החשש. אם זה היה איזושהי נסיעה פרטית וזה יכול להיטמע שם, אז זה היה פחות מפחיד, אבל ככה הפרופיל קצת יותר גבוה, אז כן, אני עדיין מתלבט. כן, אני שומע בקולך, יש מישהו ממשרד החוץ שיצר איתכם קשר, שאתם עומדים איתו בקשר לאורך הימים האחרונים? כן, היינו בקשר עם, אני לא יודע בדיוק מה המעמד עכשיו, אני חושב שהוא כרגע הבכיר ביותר שם, בחור בשם זד, שאני הייתי איתו בקשר, והייתי איתו בקשר עם עוד אנשים שם בשגרירות. בעיקרון כן, הם יודעים שאנחנו מגיעים, שאני מגיע, וגם המימון של הכרטיס היה דרך משרד החוץ. ממש נסיעה בשם המדינה, אם אפשר לקרוא לזה ככה. כן. מה המשפחה אומרת מסביב? בעיקרון בפעם האחרונה שדיברתי עם כולם מאוד תמכו, אבל האזהרות האלה הגיעו די מאוחר אתמול, אז אני לא יודע את האמת. נראה. אבל אני לא יודע. קשה לי לומר. כן. טוב, דיברת עם שותפך? מה עמדתו בעניין? הוא לא רצה לנסוע מלכתחילה. בגלל המצב שם בלי קשר להזהרת המסע? זה שילוב של, כן, הוא קצת חשש, ומעבר לזה הוא מאוד עסוק בחיים האישיים שלו כרגע, פשוט הוא עובד ועמוס מעל הראש, אז מבחינתו זאת לא הייתה אופציה. אני מאוד רציתי לנסוע, נראה, זה יכול להיות שזה עדיין יקרה. טוב. אבל אני מניח שהרעיון הזה רק מעלה את הפרופיל. אנחנו נעמוד בקשר מן הסתם בימים הקרובים. תודה שדיברת איתנו, אריאל וייסברוד. תודה, בוקר טוב. אמור להשתתף בפסטיבל אנקרה בשבוע הבא. 8:26, הנה קצת חדשות טובות. למעלה